בבוקר שמחת תורה, כמו רבים מבני עמנו, הרסתי את הציוד שלי ודהרתי דרומה כדי להגן על קיבוצי ויישובי העוטף. 7 באוקטובר היה קריאת השכמה לכולנו. קריאת השכמה שחיזקה אצלנו את ההבנה כי אין לנו ארץ אחרת. ועלינו, הצעירים, מוטלת האחריות לגרום לה להיות מקום טוב יותר לדורות הבאים. במהלך חיי חינכתי עשרות חניכים בתנועת הצופים. פיקדתי על עשרות חיילים במהלך שירותי הצבאי כקצין לוחם. וכן השפעתי רבות על בני נוער מבתים קשים בתנועת אחריי בה אני מתנדב. אבל אני מאמין שמנהיגות לא מגיעה מהמדים שאתה לובש. וחשיבה יזמית אינה מוגבלת למסגרת המרובעת בה אתה נמצא. מנהיגות ויזמות הן תכונות נרכשות, אותן יש לשייף בהתמדה רבה ובהשקעה אינסופית. אמנם אין לי ניסיון רב בעולם היזמי, אבל אני יודע שלכל חדר שאליו אני נכנס, יש בי את הרעב הגדול מכולם להצליח. ואני מקווה שעכשיו גם אתם חושבים כך.